אם אתה שומע או רואה, חבר אותי אליך. קיורי מזהה, אתה מזהה אותי? אני רואה. דלת ימין. דלת ימין. יורד. יושר עין. רשות דלת. בואו, רשאי. רוצה. יוצא למסוק. אחד בקנים. מעולה. שתיים בקנים. דלת סגורה, רשאי. אמרה, מעולה. חבר'ה, אתם הרעיות, אנחנו מעריצים אתכם, תמשיכו לעשות עבודת החודש שלכם. אני מזהה אותך, מעולה, אני כאן מוכן עם שני מהמסע. אם אפשר לפתוח דלת ימין. אני מהמסע. רשאי, תיגשו למסוף. מיצור, דלתות סגורות, רשאי. מסוק יצא, עבור. עבודה טובה.